המשחק בין תאיר למיכאל, מיכאל שחור. בדרך כלל המהלך הזה לבן מגיד בפינצר. עושה כל אחד מהפינצרים האלה לבחירתו. ככה זו פשוט, אני לא ראיתי אפילו פעם אחת במשחק מקצוענים. ככה שלא קייט הוא כנראה קצת פחות טוב. וזה אפילו יותר פחות טוב. כאן שחור פשוט מוביל. כזאת וריאציה שהיא עם אבן של 4-4. שההבדל פה הוא שהפינה של שחור פשוט יותר גדולה מאשר הפינה של לבן שם. ואפילו זה נחשב טוב ללבן. כך שזה בטח נחשב טוב ללבן. אני לא בטוח לגבי הכיוון הזה, בגלל שלשחור יש כבר את הקיר פה. אני חושב שהאזור למעלה קצת יותר חשוב. לפחות אולי מכאן. אבל זה שחור בטוח יעשה פינצל. זה כבר מבחינה לוקאלית טוב ללבן. נניח, כאילו ככה. לא, מה שרוצה אפשר גם לקפוץ כאן. אז הקיר של שחור די מבוטל, זה גם אפשרות, אפשר לחשוב עליה פה. זה פשוט לא מרגיש לי לכיוון הנכון. עכשיו פה פשוט שחור יכול להגן. ואם לבן אפילו ממשיך, אז זה עוד יותר, זה כבר ממש... כל האזור הזה נראה ממש טוב לשחור. לא, זה לא מספיק גדול. העניין הוא שליצור שטח כאן זה לא טוב, בגלל שלבן תמיד יש מהלכים מהסוג הזה. עכשיו שטח לא יהיה פה לשחור, ככה שאין מה לשחק באזור הזה. הייתי מיד בו הבא לכאן, אפשרות היחידה, או זאת או זאת. האזור מה כך הרבה יותר גדול, כי יש לנו קבוצה של שחור פה שעוד אין לה בסיס. זה הופך את זה להרבה יותר חשוב. אבל פה ללבן כנראה עדיף לשחק פה גבוה. יש שערים בנמוכה, למרות שאם משחקים גבוה אז שחור יכול לחשוב להיכנס ישר לפינה. בגלל שהאזור למעלה כאן הוא לא כך חשוב, אז שחור יכול לוותר. אז אולי זה בסדר לשחק כאן למטה. אני חושב שצריך להגיב כאן בגלל שהמהלך הזה לשחור הוא לא כל כך טוב. בשביל שיהיה כאן שטח שחור צריך להוסיף עוד מהלך. אחרת יש ללבן את זה, לפחות את זה. אפשר גם לחשוב על דברים אחרים. מה גם שברגע ששחור משחק כאן, אז לבן נמצא קצת בבעיה. כי מצד אחד שתי האבנים האלה הן לא כל כך בטוחות. האבן היא ב-L3, אם היא הייתה נגיד ב-K4 במקום, אז לא הייתי מפחד לא להגיב. אבל כאן, אם לא מגיבים, אז פתאום נגיד המהלך הזה, יש לשחור מקום להתקיף. כך שאני הייתי מגיב כאן בתור לבן. זה מה שהצד הלא... מהצד הזה משחקים רק כשיש כבר אבן, איפשהו באזור הזה. אחרת זה פשוט פחות טוב. האמת שזה מעניין. באמת ללבן אין זה, אבל זה נהיה קרוב מדי לקיר אולי. זה גם כנראה אפשרות. זה מעניין, זה מעניין. מצד אחד זה נראה לי טוב, מצד שני אפילו אבן כאן באמת להתקיף את הפינה. ומצד אחד זה הורס אג'י, מצד שני
קשה לי להגיד. אולי גבוה. אולי זה יותר טוב. או אולי כאן. זה גם נראה אפשרות. עד אחרי זה אפשר לעשות תנוקי אולי. לחזור לכאן. אני לא יודע, אני לא רואה פשוט המשך כל כך טוב אחרי שחור פשוט עולה למעלה. אולי עדיין כאן. יכול להיות. ואז תנוקי, זה אפשרי, זה אפשרי. לא יודע, קשה לי להגיד שזו טעות, אבל אני לא הייתי משחק את זה. זה אני לא כל כך אוהב. אני יכול פשוט להמשיך כאן. אז כל עוד שחור ממשיך לדחוף זה השורה השנייה, זה לא טוב לשחור. הוא צריך לעלות למעלה, ואז יש את זה. להשיג בסיס, אז שחור צריך לפחות לדחוף עוד אחד. ואז אם לבן ממשיך, אז הוא עולה. עדיין נראה לי טוב ללבן. ללבן יש גם אפשרות לשחק קודם את ההנה פה. שחור משחק כאן. צריך לראות אם זה עובד. וזה נראה שזה עובד ללבן. ככה ש... זה יכול להיגמר ככה, וזה נראה לי ממש טוב ללבן. וגם זה. יש כאן שתי אפשרויות לשחור שאני התלבטתי, יש את זאת ויש את זאת. וגם נראה לי טוב ללבן, זה נראה לי טוב ללבן, בגלל זה אני בחרתי פשוט לשחק כאן. עכשיו אין ללבן המשך טוב. זה לא נראה לי מספיק טוב. עוד צריך לשחק פשוט פה, עכשיו גם הדחיפה הזאת היא לא עוזרת. בשלב הזה שתי הלבנים של לבן לא עושות כמעט כלום. ככה זה פשוט טוב ללבן. האבן הזאת ששמנו... הצורה של לבן פשוט חזקה מדי עכשיו. שהוא יוכל אפילו לנסות להתקיף בהמשך. עוד שוב פעם יהיה טוב לשחור. שחור רוצה מויו, ואם זה המהלך. יש לו גם סיבה לחפש מויו בשלב הזה. אני הייתי פשוט נכנס לפינה. יש לי פה אפשר לחשוב גם על הכל. אם כן, לבן יכול לשחק משהו בסגנון הזה. לא, לבן ננצח את זה. אוקיי. וואו. זה נותן לשחור גם לתקן את החתך וגם להתקיף. האפשרות היחידה של לבן כאן זה לחתוך. אחרת הוא לא צריך לשחק אם החתך הזה לא טוב ללבן אז C12 לא טוב. אחרי C12 וששחור לא יודע מה זה, האפשרות היחידה זה לחתוך. איך זה ימשיך בדיוק, כנראה לא טוב ללבן. באמת שיש לו עוד אפשרות, אבל זה... המהלך הזה הוא פשוט, ברגע ששחור משחק זה די... מה האבן את עושה? כמעט כלום. איתה או בלעדיה המשחק נראה די דומה. או שחותכים, או שלפחות את זה. אפשר לעשות גם את זה, זה גם מהם לחתוך. זה נראה הגיוני.
זה גם נראה הגיוני. כן, כנראה פשוט הייתי משחק את זה. אני חושב בתור שחור אולי עדיף לשחק מכאן דווקא. לבן פשוט מגן. אז לבן עדיין לא חי. אז המהלך הזה קצת מקל על לבן, כי הרי לחתוך אי אפשר, זה לא טוב. באמת המהלך היחיד של לשחק כאן זה זה. עדיין יש כאן המון אג'י. טוב, זה עדיין לא חי, זה גם סבבה. אבל זה פשוט לא עובד. לא עובד. בשלב הזה, בגלל שלבן כבר חי ושחור פה סולידי, אז להרכיב את שתי האבנים האלה לא תורם לשום דבר. או לנסות, כאילו המהלך של לבן שיחק פה מפריד בין שתי האבנים האלה שלא אכפת לנו מהן לבין הקבוצה הזאת שהיא כבר ככה חזקה. שהוא די מיותר. ויש חוק שצריך לשחק במקום אחר, לא אכפת לו מהאבנים האלה. בשלב הזה אני די בטוח שנשאר לשחק כאן. שאלה היא איזה מהם? אולי אפילו זה. כן, זה נראה טוב לשחור ככה שבשלב הזה אני חייב לחבר כנראה. כן, זה אחד, זה או זה או אחד משני אלה, נראה ממש טוב. כן, כל העסק הזה היה מאוד מיותר, בשני הצדדים. אני הייתי מחבר כאן. אתה משאיר הרבה מאוד פוטנציאל לשחור. גם מהלך שהוא מיותר, זה התקיף כל כך הרבה יותר גדול. כל המהלכים פה, כל 20 מהלכים האחרונים הרבה מיותרים. וזה פשוט לא עובד. לא לשחק פה. לא רואה את ההמשך של לבן לזה. לבן נראה די מת. זה מה ששחור מוביל, ולא מעט. וואו, זה ממש חבל. אין, לבן, אין כאן... קבוצה מחוברת לזאת, זה ברור. אלה מחוברות. אם אלה מחוברות אז כל זה חי. מה שנשאר רק זה לטפל בקבוצה הזאת. לבן אין לו שום סיכוי לעשות פה שתי עיניים. אפילו אם הוא מתאמץ ממש, אין פה שתי עיניים. המהלך הזה פשוט הורג את לבן. זה מהלך מאוד קטן. המהלך הזה אגב, מאוד גדול על הלוח, כבר מתאמים ממנו לא מעט זמן. אני בתגובה לזה הייתי פשוט מחבר כאן.
או פשוט לאכול את האבנים. הוא יכול גם להתעלם, כי האבנים האלה לא מספיק חשובות. יכול להתעלם, אין לבן שום דבר לעשות פה. המהלך הבא שלו זה לחבר. וואו, זה גם, זה אנד גיים. ישחק פה. היה כמו אוברפליי החתך הזה. לא שזאת התשובה הכי טובה שאפשר להשיג. לא, אני לא רואה את שחר יוצא מזה טוב. גם שתי אבנים פה יכולות כבר למות. והלבן שיחק. זה מקל על שחור. יכול לשחק ככה. או אפילו ככה. זה נותן ללבן יותר מדי. שהנה מכאן עדיף. בכלל, אגב, אם שחור חתך, כאילו, ואחרי זה הוא מקריב את האבן, אז בשביל מה, עדיף כבר לעשות את זה ככה. וואו, זה חתיכת אוברפליי. אם שחור מחבר כאן, לבן לא עושה כלום. אני נותן לו את האפשרות, ישחק פה את הקור. לא, אין איומים. יש את זה. לבן יכול לשחק את זה קודם, טוב, לא, אי אפשר לנצח את הקור. פשוט חבר וזה טוב לשחור. אוקיי. או יכול לשחק עכשיו את המהלך הזה. לבן מחבר, את ארי, ולבן גם יותר שטח. אם הוא אוכל, אז יש פה קור מאוד גדול. לבן לא יכול לחבר כי אז הוא מת. והפסיכי נעשה משהו כזה ואז יש קור. זה גדול. ויש משהו יותר טוב אפילו. לא. זה לא מספיק טוב. וגם אי אפשר לחתוך את האבן הזאת, לא משנה מה לבן עושה. משחק מכוח אנחנו מחוברים. משחק מכוח אנחנו מחוברים. זה מהלך הזה מיותר.
ככה פשוט להתחבר בצורה הזאת, חושב. כן. עוד מחובר, ככה. אין כאן שתי עיניים. למה אני יכול לשחק את זה? שחור פשוט אוכל. כנראה עדיין יחיה מהסיבה שיש כאן אתרי. ועד האבן הזאת מתה. אבל אז לבן השיג להיכנס כאן פנימה. זה משהו מיותר. זה לא רק שזה כמו להעביר את התור, זה אפילו יותר גרוע אולי. לא, זה לא צריך. זה לא יותר גרוע מלהעביר את התור. אבל זה די דומה לזה, שחור לא צריך. אין סיבה לחבר גם. ויש שחור מתעלם. עכשיו אם לבן משחק פה, בעצם כאן עדיין לא כל כך בטוח, כי אם השחור משחק פה, לבן לא יכול לשחק כאן, כי אז זה מאיים, ואז חי. ככה שהמהלך הזה לבן חייב להגיב פה, ואז שחור מחובר. אבל אם במקום זה לבן מגן כאן, אז שחור פשוט מת. וואו, טוב, עכשיו שחור גם מת אחרי החילוף הזה. זה משחק די גמור. כן, זה כבר... יש לבן יותר מדי פה כבר, זה לא... זה משחק גמור לגמרי. אני לא רואה כמה שהוא עובד ללבן. בכל מקרה. כן, ההבדל גדול מדי. טוב, משחק טוב.